אז טוב, שלום לכולם. נחמד להיות כאן. אני מנסה לחשוב אם כשדמיינו את זה, כשהתחלנו את הזום לפני חצי שנה, אם קיווינו, אם דמיינו שעדיין ניפגש ככה. אבל שוב תודה רבה לראשית ירושלים על הבמה המכובדת הזאת, על המפעל הכל כך מרשים הזה. של שיעורי זום שהתחילו לפני כמעט חצי שנה, ומאז לא נפסקו, כל יום יש שיעור. אני באמת חושבת שזה מפעל אדיר, אז כיף נורא להיות חלק ממנו. ואנחנו בשבוע שכולו רחל, אז הצופים הקבועים יכולים כבר ללמד אותנו על כל מיני רחלות שפגשנו במהלך השבוע הזה. הערב יש לי הכבוד לדבר על רחל אשת רבי עקיבא. וככה, ככל שהתקדמתי עם ההכנה של ההרצאה, אז התחלתי להתחרט על השם שבחרתי. כי לשים בכותרת שרחל היא אשת רבי עקיבא, זה קצת טריקי. ותכף נתקדם, אז תבינו גם אתם למה, אבל בחרתי בכל זאת להשאיר את זה ככה. אני חייבת להגיד שזו דמות שאני מדברת עליה תמיד, בטח בהדרכות ובהרצאות שאני נותנת, מעולם לא יצא לי לחקור אותה כל כך לעומק. זה קרה רק בעקבות הבקשה של ראשית להרצאה הזאת הערב. וכמה שלא חיפשתי וחפרתי היטב, גיליתי שמעט מאוד כתבו עליה. היא מופיעה, היא תמיד, זו דמות שאנחנו כולנו מכירים, אומרים רחל אשת רבי עקיבא, לא צריך להגיד יותר מזה, או רחל בת כלבא סבוב, ומיד כולם יודעים במה מדובר. אני חושבת שהיא דמות שבאמת חוצה מגזרים. אם היינו פנים אל פנים, אז הייתי רואה שיש כאן הרבה סגנונות של אנשים, צעירים ומבוגרים ודתיים וחילונים וסטודנטים, ובאמת הקהל הוא כל כך מגוון, אבל את רחל כולם מכירים. ולמרות שהיא דמות כל כך מוכרת, באמת לא כתבו עליה כל כך הרבה, ועולם, אני ציפיתי למצוא. אז מי מכם שרוצה להרים את הכפפה, אני חושבת שזה יהיה מאוד מבורך. אנחנו כמובן נעבוד עם החומר שיש, עם החומר הקיים, שהוא בהחלט מאפשר לנו צלילה לתוך עומקם של דברים. וכדי להתחיל ולדבר על מישהי שהייחוס שלה, הוא אין לה שם משפחה הרי, נכון? אולי רחל בן יוסף, אשת עקיבא בן יוסף, או רחל סבוע, אין לה באמת שם משפחה. אז היא חייבת להיות משוייכת. אז אם נרצה להבין, אני חושבת שהשיוך הכי גדול שלה הוא כמובן לרבי עקיבא, אז בואו ננסה להבין מי זה רבי עקיבא. כדי להבין את זה, בואו נסתכל בבקשה. במדרש הבא. אמר רב יהודה, אמר רב, בשעה שעלה משה למרום, מצאו להקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? אמר לו, אדם אחד יש, שעתיד להיות בסוף כמה דורות, ועקיבא בן יוסף שמו, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הראו לי, אני מת לראות מי זה הבן אדם הזה. רק כדי להסביר את המשפט, משה עומד ומחכה לקבל תורה מסיני, והוא רואה את הקדוש ברוך הוא מתעסק בצ'ופצ'יקים של האותיות. אז הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, למה? עזוב, בוא, האותיות כתובות, מוכנות, לא צריך עכשיו, אתה יודע, לעשות את כל הגדילים האלה ללמד. תוריד, בוא, עם ישראל מחכה לתורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, לא, אני לא יכול. כי אדם אחד יש, שהוא יהיה רק בסוף כמה דורות, יש עוד הרבה זמן. אבל כשהוא יגיע, הוא עתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ, תילי תילים של הלכות. אז בשבילו אני עושה. משה כמובן מסתקרן ואומר, טוב, תראה לי מי זה. אמר לו חזור לאחוריך. הלך וישב בסוף שמונה שורות, הוא לוקח אותו לבית המדרש של רבי עקיבא בן יוסף, ומשה יושב בסוף הכיתה, במאחורה,
ולא היה יודע מה הם אומרים. הוא לא מבין את השיעור של רבי עקיבא. וזה משה. תשש כוחו. הוא התייאש, הוא התבאס. כיוון שהגיע לדבר אחד, באיזושהי סוגיה, שואלים את התלמידים, את רבי עקיבא, רבי, מאיפה אתה יודע את זה? אמר להם רבי עקיבא לתלמידים, הלכה למשה מסיני. ואז משה רבנו נרגע. הוא אומר, אוקיי, מישהו זוכר אותי. לומדים את מה שאני הבאתי, זאת אותה תורה. התיישבה דעתו. חזר הרבה לפני הקדוש ברוך הוא, הוא חוזר לקדוש ברוך הוא אחרי שיעור שהוא השתתף בו, אמר לפניו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה גדול, ואתה רוצה שאני אתן את התורה? תן לו. עונה הקדוש ברוך הוא למשה, שוק כך עלה במחשבה לפניי. זאת אומרת, יש דברים שהם סתומים. כמו שיש דברים שהם הלכה למשה מסיני, ככה צריך לעשות. אנחנו לא יודעים למה, לא כל כך ברור לנו, כך צריך לעשות. אומר ריבונו של עולם למשה, כך צריך לעשות, תורה צריכה להינתן על ידך. אנחנו מכירים עוד הרבה שאלות של מי צריך לתת את התורה, אלמלא ניתנה תורה על ידי משה, הייתה ניתנת על ידי עזרה. כך או אחרת, כך עלתה במחשבה לפני, משה נותן תורה, אבל המדרש הזה נותן לנו הצצה לעוצמה של הבן אדם. זאת אומרת, הוא היה יכול לתת תורה בעצמו, לפחות לדעת משה רבנו. כך או אחרת היא ניתנת על ידי משה בעצמו. אבל זה הבן אדם. מאיפה הוא מתחיל? גם את זה אתם יודעים. מה הייתה תחילתו של רבי עקיבא? אמרו, בן 40 שנה היה ולא שנה כלום. אנחנו יודעים, רבי עקיבא איש צנוע היה רואה בין הרואים, ככה כתבה דליה רביקוביץ'. ובבבלי בכתובות כתוב לנו שרבי עקיבא ראיה דבן כלבא סבוע היה. זאת אומרת, מצד אחד אנלפבית בן 40, מהצד השני רואה צאן. זה המקצוע שלו. מה תפקידו של רואה הצאן בעולם שבו רבי עקיבא נמצא בו? אז אנחנו צריכים בשביל זה טיפה להתמקם על איזשהו ציר זמן. אנחנו יודעים שהוא ניסה לבת כלבא סבוע, ואנחנו יודעים שכלבא סבוע היה מבאי ביתו של רבן יוחנן בן זכאי. מכאן שהתקופה שאליה משייכת הגמרא את רבי עקיבא היא סוף ימי הבית השני. יש פה בעיה. הבעיה היא שיש לנו בטיימליין של רבי עקיבא איזה 50 שנים שחסרות בהבנה של הדמות. זאת אומרת, מצד אחד הוא נמצא איתנו בסוף ימי הבית השני, ומהצד השני הוא מלווה את מרד בר כוכבא שמגיע 60 שנים אחרי החורבן. יש פה פער מאוד מאוד גדול. הוא מספיק הרבה יותר מתקופת חיים של אדם אחד. הרבה מאוד חוקרים מתחבטים בשאלה הזאת, אין עליה תשובה חד משמעית, אנחנו באים ללמוד על דמות, ולכן הפעם, לשמחתי הרבה, אנחנו נסתדר בלי זה. זאת אומרת, לדעת שיש פער, הפער קיים, בטח העולם המחקר מאוד מאוד מתלבט בעניין הזה. היום יש לי כובע שהוא קצת פחות מחקרי אקדמי, ולכן אני לגמרי בסדר עם זה. אבל בשביל להבין, אז אנחנו מדברים על תקופה של ימי הבית השני, יש ערים בישראל, ירושלים היא כמובן עיר בירה, ורואי הצאן הם חלק מהנוף הארץ ישראלי, אבל הם בהחלט לא השכבה הבחירה. אם אברהם אבינו היה רואי הצאן וזה היה מאוד מקובל, אם משה רבנו היה רואי הצאן וזה היה מאוד מקובל, נכון, הבאתי פה את הכותרת של מאחורי הצאן לקחתיך, כיוון שכל המנהיגים הגדולים של עם ישראל נלקחו מאחורי הצאן, הם היו חייבים להיות לפני כן רואי הצאן, אבל בתקופה של אברהם ושמואל ושאול ומשה רבנו זה היה מאוד מקובל, זה היה מקצוע. בתקופה של רבי עקיבא קצת פחות, זאת אומרת, יש אנשים שהם יושבים בבית המדרש, מובילים את בית המדרש, יש אנשי עסקים, להלן כלבא סבוע שהיה אדם מאוד עשיר ועוד נפגוש כמה דמויות כאלה בהמשך, ויש גם חקלאים ורועי צאן. ומבין החקלאים לרועי הצאן, תמיד רועי הצאן הוא הנבד. זאת אומרת, העבודה שיש בה אומנם הוא מביא את הבשר לאנשים, אבל מהצד השני יש בה ארעיות, רועי צאן זה אדם שחייב להתפזר, הוא חייב להיות נבנד, הוא לא יודע מה ילד יום. אם נזכר בכל הנבואות של ירמיהו, שהוא איש מדבר, אז הוא יודע איך זה מרגיש להיות רועי צאן, הרי רועי צאן חייבים תמיד להיות במרחק, הם לא יכולים להיות ליד עיר, הם לא יכולים לאכול את השדות של החקלאים, זה משהו אחר, זה אדם שהוא באמת נבד, הוא נבנד. אז אם הייתי צריכה לשייך אותו לשכבה חברתית, הוא בהחלט לא מהשכבות הגבוהות. אבל זה הבן אדם.
והוא רואה צאן של כלב סבוע, אז כנראה שהוא הסתדר לא רע. זאת אומרת, הוא כן, יש לו איזשהו קשר וחיבור לעיר עצמה. מה עוד אנחנו יודעים עליו, לפחות בתקופה שלפני שהוא פוגש את אשתו? אמר רבי עקיבא, הוא מעיד על עצמו, כשהייתי עם הארץ, אמרתי, מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכהו כחמור. הוא שונא תלמידי חכמים. והוא אומר את זה על עצמו, אז מותר לנו לחזור אחריו. אבל הוא בהחלט לא אוהב אותם. עד כדי כך שאנשכנו כחמור. הרבה פרשנים אומרים על זה שהוא כנראה זה יהיה איזשהו קלקול מוסרי באותם תלמידי חכמים, שהביא אותו לסלוד מהם. הוא אומר, אני אדם של בעלי חיים, אני אדם לא כל כך מסגרתי, כי אני ככה מסתובב אולי, לא רוצה לראות תלמידי חכמים, זה לא הסיפור שלי, זה לא העולם שלי, אני שונא אותם ממש. כך לפחות הוא מתחיל. ויש דיון למה חמור ולא כלב, אז הוא אומר, כי הייתי רוצה לשבור להם את העצמות כמו נשיכה של חמור, ששוברת את העצם ממש. זה שנאה תהומית, אפשר לומר. זה רבי עקיבא. ואז הוא פוגש מישהי, את מי הוא פוגש? את ביתו של כלבה סבוע. אני מדייקת, נכון? אין לה שם. המדרש לא נותן לה שם. רוב המדרשים לא נותנים לה שם. אז רבי עקיבא היה רואה של בן כלבה סבוע, הווה חזיתי ברתי. זאת אומרת, ראתה אותו ביתו של כלבה סבוע, שהוא מעולה וצנוע, דהווה צניע ומעלה. היא רואה אותו, היא מסתכלת עליו, והיא אומרת, או, זה משהו שיכול לעבוד מבחינתי. עכשיו, אם היא הייתה ביתו של אחד מעשירי ירושלים, נכון? לא צריך להזכיר מי הוא כלבה סבוע. זה אותו אדם ש... השם שלו הוא בגלל שכל אדם שהיה נכנס לביתו רעב ככלב, היה יוצא סבוע, כלבה סבוע. והיא רואה אותו, והיו לה מחזרים כנראה מהשמנה והסלטה של ירושלים, אבל אומרת, הוא מעולה וצנוע. אולי זה קצת מתחבר לאותה אוכלוסייה שרבי עקיבא קצת סלד ממנה בעצמו, בתור רועי צאן. אז היא ניגשת אליו, אומרת לו, תגיד, אם אני מתקדשת לך, תלך ללמוד תורה, תלך לרב, אמר לה כן, היא מתקדשת לו בצנאה. מי היא אותה בת כלבה סבוע? בואו נראה, מאיפה היא מגיעה? מה היא, בית אביה אמרנו, אבל מה עוד אנחנו יודעים להגיד עליה? אז הבאתי כאן דוגמאות של איך נראו בתיהם של עשירי ירושלים דאז. מצד שמאל אתם יכולים לראות ריצוף, הריצוף הזה נמצא ברובע הרודיאני, בעיר העתיקה, ברוב הכהנים שנחפר, מתחת לישיבת הכותל, למי שזוכר, אתם זוכרים שפעם היינו מטיילים? הריצוף הזה הוא ריצוף ייחודי, הוא לא רצפת פסיפס רגילה. אתם יכולים לראות שהאבנים ממש מסוטטות וחצובות לפי צורה של משושים וריבועים. זה נקרא רצפת אופוס סיקטיליה. היא נחשבת לרצפה מאוד מאוד מפוארת ומאוד נדירה בנוף, גם בנוף של בתי הכהנים העשירים. מצד ימין הבאתי עגיל, הוא נמצא בחפירות של עיר דוד, ומייחדים אותו לאלני המלכה, כך לפחות אנשי עיר דוד, קוראים לו גיל אלני, מי שחשקה נפשך כזה יכול אפילו למצוא את זה בחנות המזכרות שלהם, יצרו ממש קולקציית תכשיטים שלמה מהגיל הזה, אבל הוא מיוחס לימי הבית השני, וזה מה שחשוב לנו. זאת אומרת, מצד אחד רצפות של עשירים, מצד שני הגיל מלכותי במיוחד, ובאמצע יש כאן תכשיטים, לא כולם מימי הבית השני, אבל בהחלט חלקם הגדול מתוארכים לבית שני. זה נכון שלכלב הסבוע אין שם, כלב הסבוע הוא דמות תלמודית, האם הוא היה באמת או לא, זאת שאלה גדולה. אבל אנחנו נתייחס אליו היום כדמות שהייתה לפחות כיוון שהיא נכנסה לטקסטים היהודיים שלנו, ומקובל עלינו שכשחכמים מכניסים סיפור לקנון ההלכתי או התלמודי, זה כי הם רוצים ללמד אותנו משהו דרך הסיפור הזה. היום נתייחס כמובן לאותה ביתו של כלבה סבוע שגם אותה מצאו לנכון להכניס. אז את התכשיטים הראיתי לכם, את הרצפה הראיתי לכם, אולי קצת על מעמדן של נשים כדוגמת ביתו של כלבה סבוע, כדי שנבין בדיוק מה היה המעמד שלה. אז הבאתי כאן דווקא מדרשים שמתייחסים לשכנות שלה, לנשים אחרות. אמר רב אסי, כלי מלא דינרי זהב הכניסה למרתה בת ביתוס לינאי המלך, כדי שייתן ליהושע בן גמלה שימנה אותו לכהונה גדולה. מרתה בת ביתוס, זאת אישה עשירה שבירושלים, מי שזוכר הרצאה שנתתי לנשים בירושלים, אז דיברנו גם עליה, והיא מנהלת את העניינים במקדש. היא מכניסה כד מלא דינרי זהב כדי שימנו את בעלה להיות כהן גדול.
זאת אומרת, בירושלים של ימי הבית השני, יש נשים שמנהלות את העניינים. הן מעורבבות בפוליטיקה המקומית, והן עשירות מספיק ויכולות להשתמש בכסף שלהן לעצמן, בעצמן בלי החלטה של מישהו אחר. זאת אומרת, היא עושה את הפעולה. ועוד, מעשה במרים בת ביתוס, זאת אותה אישה, שקידשה יהושע בן גמלה, ומינה הוא המלך להיות כהן גדול, זה מה שדיברנו לפני רגע, ונכנסה פעם אחת לראות, ואמרה, אלך ואראה אותו, היא רוצה לראות את בעלה, הכהן הגדול, בבית המקדש. מתי? ביום הכיפורים. והוציאו לה תפיות, תפיות מפתח ביתה עד פתח בית המקדש, כדי שלא יתייחפו רגליה. היא רוצה לראות את בעלה, אז מוציאים לה מעין שטיחים, ופורסים אותם לאורך כל הדרך, מהבית שלה ברובע היהודי, ועד הר הבית. זה רמת העושר, זה רמת הפאר, וזה רמת הכבוד שנהגו בבנות עשירים. אז אי אפשר להשליך מזה על כל הנשים העשירות של ירושלים, אם רוצים לנכון לכתוב את זה, ושימו לב למקור, זה איכה רבה. זה כמובן נאמר על דרך השלילה, אבל זה היה בצורה כזאת או אחרת. זאת אומרת, היו נשים עשירות שבהחלט היה להן מעמד, הן היו רגילות להישמע. הבאתי כאן את האישה דומיתיה שתרמה את משקל ביתה בזהב למקדש. עוד אישה שיש לה מספיק כסף לפי המשקל של הבת שלה והיא בוחרת מה לעשות איתו בעצמה. נשים יקרות שבירושלים, מספרים לנו במסכת סנהדרין, הקימו מוסדות צדקה כאלה ואחרים. עוד מנהג היה של נשים לפקוד את בית המדרש הסמוך לבית הכנסת על מנת לשמוע את דברי החכמים. זאת אומרת שמדובר בנשים מלומדות. במקורות נוספים אנחנו יודעים שיש נשים שיודעות קרוא וכתוב. הן בהחלט במעמד מספיק מכובד. אז אם רחל הייתה ביתו של קל בסבוע, אם בת קל בסבוע הייתה ביתו, היא ידעת לקרוא ולכתוב. ואת מי היא בוחרת לה לבעל? את אותו אדם שהיא רואה במעלות טובות, אבל מה עוד? למה דווקא אותו? אז היא ראתה בו שהוא מעולה וצנוע, וכנראה שזה מספיק לה בשביל לקבל החלטה על החיים שלה. והיא עושה איתו הסכם. אם אתקדש לך, תלך את המדרש? הוא אומר לה, כן, אני אלך. אז היא מתקדשת לו בצנאה. ואיך נראתה הזוגיות של אותו זוג? אנחנו יודעים כבר שאביה מדיר אותה מנכסיו, והם היו יושבים בימות החורף במתבן, הוא מלקט שערות אבן מראשה, אומר לה, אם היה לי, הייתי נותן לך ירושלים של זהב. ואז מה היא אומרת לו? אז תלך ותלמד בבית המדרש. זאת אומרת, לאחר החתונה הוא לא הולך לבית המדרש, זה לא כתוב. הם חיים בעוני במתבן, מספיק זמן כדי שהם ישנו שם והוא יוציא לה וינחם אותה. אנחנו אגב לא שומעים שהיא מתלוננת. אבל באיזשהו שלב בחיים המשותפים שלהם, היא מבקשת ממנו שוב, היא מזכירה לו את אותה הבטחה, שימו לב, לא בהתרעמות. פשוט אומר לה, וואי, וחבל שזה המצב שלנו, היא אומרת לו, לך תלמד. בפעם השנייה הוא באמת הולך ולומד. אבל אם צריך פה אולי לעשות איזשהו לימוד זוגי, היא לא מציבה לו רף, היא לא אומרת לו, לך תהיה תלמיד חכם. ואבא שלה היה יושב אצל רבן יוחנן בן זכאי, היא יכלה לבחור איזה תלמיד שהיא רוצה. היא אומרת לו, רק תלך לבית המדרש. אל תלמד, תלמד קרוא וכתוב ותלך לבית המדרש, אבל לא מעבר לזה, היא לא מצפה ממנו לשום דבר יותר. אנחנו כבר יודעים שהוא הלך להמון המון שנים. אבל הדבר היחידי שהיא נותנת לו, וזה אולי המפגש הראשון שלנו עם בת קל בסבוע השני, זה שהיא מאמינה בו. היא אומרת לו, תלך. היא מאמינה בו כי הוא מבטיח לה, היא מאמינה שהוא יקיים את הבטחתו, וגם כשהוא לא מקיים אותה, היא אומרת לו בפעם השנייה, תלך והוא הולך. עד כמה היא מאמינה בו? בואו נראה. אז בהמשך, אנחנו יודעים שהוא הולך ולומד תורה 12 שנים, ואחרי 12 שנים הוא חוזר הביתה, עוד לפני שהוא נכנס, הוא עומד ומקשיב לשיחה שמתנהלת בחצר, באותה שיחה מישהו עושה לה כזה טיזינג, מישהו מציק לה, הוא אומר, תראי, ישאיר אותך בעלך על מנה חיה, הלך ולא חזר, את לא יודעת מה קורה איתו, והיא עונה לו בתקיפות גדולה, אני במקומה הייתי קצת מתבאסת, הייתי אומרת לו, כן, וחבל שהלך ועוד לא חזר, ואני לא יודעת, קצת אולי תשפחי מהצרות שלך, היא אומרת לו, אם היה שומע לי, היה הולך לעוד 12 שנים, ורבי עקיבא שומע את זה, מסתובב ובכלל לא נכנס הביתה. הוא שומע את הנחרצות שבקולה, את האמונה, היא לא יודעת מה קורה איתה, אבל היא מאמינה שהוא במקום הנכון. להבדיל,
אני לא יודעת אם היית אוהבת את ההשוואה, אבל אביטל שרנסקי מספרת שכל אותם שנים שנתן שרנסקי היה בכלא, זה היה 12 שנים ארוכות מאוד, והיא כתבה לו מכתבים, אבל הוא לא החזיר, כי הוא בכלל לא קיבל את המכתבים שלה, הקגב שמר אותם אצלו במשרד, הוא קיבל אותם רק בסוף. היא אומרת, הייתי שולחת ושולחת, והיא ידעה, הייתה בה איזושהי ידיעה פנימית שהוא בסדר, שהוא יהיה בסדר ויש להם איזושהי מטרה משותפת. ואני חושבת שבאמת להבדיל, אבל כאן זה אותו דבר, יש לה מטרה משותפת והיא בטוחה במיליון אחוז שהוא שם, שהוא על זה. היא מהצד שלה מחזיקה את הבית, והוא מהצד שלו, הוא שם. דוגמה נוספת לאמונה כזאת, של בן אדם אחד ובן אדם אחר, מלמד אותנו ברוריה, יש את רבי מאיר בעל הנס. באיזשהו שלב היו בריונים שהציקו לרבי מאיר, והוא היה מתפלל שהם ימותו כבר. אומרת לו ברוריה, אתה לא יכול. כתוב, מה התפילה? איתם הוא חטאים מן הארץ. כתוב חוטאים או חטאים? הוא אומר לה, כתוב חטאים. ואז היא אומרת לו, אתה צריך להתפלל לסיומו של הרשע בעולם. אתה לא צריך להתפלל שהרשע ימות. כי בכל רשע יש איזושהי נקודה של טוב. אתה תתפלל רק על זה. רק על, על עצם המעשה הרע. ברוריה מלמדת את רבי מאיר שהוא מאוד חשוב באמונה באנשים, באמונה באדם. ואם ניתן לזה רגע איזשהו משפט של New Age, אז היום יקראו לזה לממש את הפוטנציאל. היום יגידו לנו, אין ילד רע, יש ילד שרע לו. נכון? זה משפטים שאנשי חינוך אומרים אותם. ממש יודעים לדבר בשפה הזאת. צריך, כל ילד צריך מבוגר שיאמין בו. אני רק לא כל כך מבינה למה תמיד משליחים את זה על הורים וילדים, או על ילדים ומבוגרים, כשבעצם גם עולם המבוגרים צריך את זה. גם אנחנו כמבוגרים רוצים לממש את הפוטנציאל, אולי צריכים שמישהו יאמין בנו מספיק כדי לממש את הפוטנציאל שבנו. וזה מה שרחל נותנת לרבי עקיבא, זה אולי מה שברוריה מלמדת את רבי מאיר. האם הזוגיות שלהם באמת באמת מממשת את הפוטנציאל? האם הם מצליחים לעשות את זה? זוגיות של אמונה אחד בשני? בואו נראה. איפה אפשר למדוד את זה? רק בדברים שרבי עקיבא כתב אחר כך, שהוא השאיר אחריו. אבל בואו נעזר בו כדי להבין איך הוא הרגיש בתוך המקום הזה. אז היא יושבת שם בבית ומאמינה בו, והוא יושב בבית המדרש. ונשאלת שאלה בבית המדרש, איזה הוא עשיר? מי הוא אדם עשיר? אומר רבי מאיר, כל מי שיש לו נחת רוח באושרו, מי שהוא עשיר מספיק. רבי טרפון אומר, כל מי שיש לו מאקרמים ומהשדות ומהעבדים, עשיר כקורח. רבי עקיבא אומר, כל שיש לו אישה נאה במעשיה. מה זה נאה במעשיה? איך הוא יכול לשבת ולהגיד דבר כזה? כי הוא מכיר אישה נאה במעשיה. האישה הנאה במעשיה שלו היא זאת ששולחת אותו. וכשקראתי את זה אמרתי לעצמי, וואלה, זה לא רק אישה נאה במעשיה, זה אישה שמניעה אותו במעשיה. היא שולחת אותו קדימה והוא הולך. אז הוא יושב שם בבית המדרש, והוא כנראה מרגיש את התנועה הזאת שהיא משדרת לו. כי רק ככה הוא יכול לשבת ולהגיד את מה שהוא אומר. עכשיו, שלא תבינו לא נכון, זה רבי עקיבא שגם יודע להעריך יופי חיצוני. הוא מאוד מאוד שם. מבחינתו, אם אדם, אם אשתו של אדם לא נאה בעיניו, זו סיבה מספיק טובה שהוא יגרש אותה. למה? לא כי באמת הוא אדם ריק מתוכן, אומר, היא צריכה להיראות מיליון דולר, אחרת זה לא עובד. אלא אם הוא לא רואה את הפנימיות של אותה אחת, זה כבר לא עובד ביניהם. כך לפחות מרגיש רבי עקיבא, כי הוא חי פנימיות של אישה אחרת שהוא מרוחק ממנה מאוד, 24 שנים. אז היא נאה במעשיה, היא מניעה אותו במעשיה, וכנראה שהוא באמת מרגיש את זה. הוא באמת יושב שם, מממש את הפוטנציאל ומרגיש אותה ביחד איתו. אבל 24 שנים האלה נגמרות, וכשהן נגמרות הוא מגיע בחזרה, ואתם כולם זוכרים איך היא אומרים לה, תקחי בגדים יפים, נו, הגיע בעלי חזרה, והיא אומרת לה, לא, לא, הכל בסדר. הוא מכיר אותי כמו שאני. היא משתמשת במילים יותר חריפות של יודע צדיק נפש בהמתו, אבל כשאני מסתכלת על זה, רבי עקיבא הוא הסטארט-אפ שלה, הוא הסטארט-אפ של רחל, או של בת קל בסבוע, היא עדיין רק בת קל בסבוע, עוד אין לה שם במדרשים האלה. ולמה זה? כיוון שהיא שלחה אותו, היא דאגה שהוא יתגלה, אז עכשיו היא מגיעה כמו סטיב ג'ובס או מרק צוקרברג, היא מגיעה בג'ינס וטישרט. הגאווה שלה, ההוד וההדר שלה, זה הסטארט-אפיסט, זה הבחור שהגיע, זה המוצר המוגמר שמגיע אליה שלם אחרי פיתוח של 24 שנים.
אז התהליך שהם עברו באמת מאפשר להם לראות פנימה והחוצה, ובסופו של דבר, אבל הוא גם, הוא לא מתעלם מהאושר, מהאושר הפיזי והחומרי, הוא מבטיח לירושלים של זהב. ירושלים של זהב זה תכשיט שנמצא לא רק אצלנו, אלא גם בעתיקות של, עיר, של העיר אוגרית. זה נקרא כתר העיר, או חומת העיר, וזה איזשהו תכשיט שנהגו ללכת איתו נשים, גם באוגרית, גם בימי המשנה והתלמוד, יש סוגיה הלכתית שאומרת, האם נשים מותר להן לצאת עם התכשיט הזה, האם זה נחשב טלטול או לא טלטול. רחל מקבלת, בת רבי עקיבא, אשת רבי עקיבא, בת קל בסבוע, מקבלת ירושלים של זהב, והמון נשים מקנאות בה לכך. איך היא קיבלה ואנחנו לא, ואנחנו כבר יודעים את התשובה, היא קיבלה כי היא עשתה הרבה מעבר לאישה רגילה קונבנציונלית. יש לזה אפילו שם, קוראים לזה קורונה מורליס. אני אבקש להשוות אבל בינה לבין החברות שלה, בין אותה תקופה. בין בת קל בסבוע, השכנה ממול. להבין איך היא יצאה ככה ולא אחרת. אז הם היו שלושה עשירים בירושלים. נקדימון בן גוריון ובן קל בסבוע ובן ציצית הקסט. שלושתם באי ביתו של רבן יוחנן בן זכאי, רבה הגדול של ירושלים. נקדימון בן גוריון שנקדה לו חמה בעבורו, שנעשה לו נס גדול. בן גל בסבוע אנחנו מכירים, ובן ציצית הקסט שהייתה ציצתו נגרת על גבי קסטות, עד כדי כך הוא היה עשיר שתמיד היו סביבו קסטות ושטיחים, או שהייתה קסטו מוטלת בין גדולי רומי, הוא היה מאוד מורבב בפוליטיקה העולמית. שלושת העשירים האלה, אז נראה שגם למשפחות היו מחוברות בדרך כזאת או אחרת. ואת ביתו של נקדימון בן גוריון, את בת קל בסבוע אנחנו מכירים. את ביתו של נקדימון בן גוריון גם אותה אנחנו מכירים, אבל ממסכת גיטין, באגדות החורבן. מעשה ברבן יוחנן בן זכאי שהיה רוכב על גבי החמור, והיו תלמידיו מהלכים אחריו, והוא רואה ריבה אחת מלקטת שעורים, מתחת רגלי בהמתם של ערביים, במצב מאוד מאוד קשה. כיוון שראתה את רבן יוחנן בן זכאי, היא מתעטפת בשערה, היא כאילו מנסה לשוות לעצמה איזושהי צורה מכובדת, ואומרת לו, רבי פרנסני, תפרנס אותי, אומר לה, מי את? היא אומרת לו, ביתו של נקדימון בן גוריון אני. זאת אומרת, ביתו של העשיר, אחד מעשירי ירושלים, יושבת ומלקטת שעורים מתחת גללי בהמה, כדי שיהיה לה מה לאכול. זו סיטואציה מאוד מאוד שפלה. אומר לה, איפה הממון של בית אבי חלך? מה קרה לכסף? הייתם העשירים הכי גדולים. אומרת לו, רבי, לא ככה הייתם אומרים בירושלים, מלך ממון חסר ואמרי לי, ויש אומרים מלך ממון חסד. זאת אומרת, אומרת לו, בת נקדימון בן גוריון, היה לנו ממון כסף, אבל השתמשנו בו בדברים הלא נכונים. לא נתנו מספיק צדקה. זה כבר הפרשנות של על המדרש. אבל הפרשנות אומרת שברגע שאתה מחלק מהממון שלך לאחרים, רק אז אתה יכול לשמור עליו. השמירה הכי טובה זה לחלוק אותו עם הזולת. אבל אנחנו, אומרת ביתו של נקדימון בן גוריון, אנחנו פחדנו. לא הייתה לנו מספיק אמונה ומספיק ביטחון לחלק את הכסף בצורה הנכונה. ולכן, כל הכסף הלך. בא זה ואיבד את זה. נעלם כל הכסף, והיא הייתה עשירה מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת שהדברים שחסרים לביתו של נקדימון בן גוריון, זה אמונה וביטחון. אמונה שבאמת יהיה לנו תמיד מספיק, והביטחון לתת את הכסף. אמונה בתהליך של מתן הצדקה. כי אתה צריך גם להאמין בזה שאתה נותן לו. והם נתנו, אבל כנראה שלא מספיק. שתיהן, שתי השכנות האלה התחילו כבנות עשירים. שתיהן מגיעות למצבים לא נעימים, שמעורבב בהם קש. זאת יש לה קש בשיער, שבעלה שולה אחד אחד, וזאת מלקטת שעורים מגללים של בהמה. זאת אומרת, שתיהן מגיעות לאיזשהו שפל, אבל מה שונה השפל של בת קל בסבוע מהשפל של בת נקדימון בן גוריון. כיוון שבסופו של דבר, זאת נשארת בודדה בשדה, אבל זאת מתעלה בחזרה, זוכה ומתעלה. אני חושבת שזה בגלל שלאותה בת קל בסבוע יש אמונה וביטחון. יש לה אמונה וביטחון בתהליך, בדרך ובאנשים. איך קוראים לה לבת קל בסבוע? כן, לבת קל בסבוע, לאשת רבי עקיבא. אז סוף סוף, באבות דרבי נתן, בפרקי אבות דרבי נתן, זה ספר שנכתב בתקופת הגאונים, בערך בין השנים 700 ל-900 לספירה, שזה אומר באזור ה-800 שנים אחרי שבת קל בסבוע חיה. אבל רק אז בפעם הראשונה
מדברים, נותנים מדרש, מדברים בו על זכויותיו של רבי עקיבא, ושימו לב לשורה האחרונה, שזכתה רחל אשתו. או, סוף סוף קיבלנו את השם של בת כלבא סבוע, זו הפעם הראשונה שהיא מופיעה בכל המדרשים, היא מופיעה רק בתור ביתו של. כאן המדרש נותן לשם, אבל בגלל שזה מדרש מאוחר, זה מעלה קצת שאלות, האם זה בעיה באמת, האם זה לא היה באמת, האם באמת קראו לה ככה או לא. אבל בזכות זה שנתנו לה את השם, בזכות זה בזכות זה שהיא הופכת להיות רחל, אנחנו יכולים אולי לנסות למצוא דמיון בינה לבין רחל אימנו. וכשישבתי וחשבתי על זה, פתאום ראיתי שהן נורא דומות. לשתיהן יש סוגיה של אבא ובת. שתיהן עוברות איזשהו תהליך מאוד קשה, מאוד כואב. הן יוזמות איזושהי פעולה שהיא מאוד לא נעימה להן. רחל אימנו שולחת את יעקב ללאה בתחילה, ובעצם זה עולה לה בשבע שנים. רחל אימנו, רחל אשת רבי עקיבא, שולחת אותו ל-12 שנה ועוד 12 שנה, כשהיא בכלל לא יודעת כמה זמן זה ייקח. אבל הן שותפות לתהליך מאוד מאוד ארוך שיקרה. שתיהן אולי על הדרך באיזשהו מקום, מחכות, עומדות, מחכות ומצפות שמשהו יקרה, אבל שתיהן גם מקבלות איזשהו גמול. הגמול של רחל, אשת רבי עקיבא, זה כמובן ירושלים של זהב, זה לראות את בעלה בשיא תפארתו בתור גדול הדור. מה הגמול של רחל אימנו? אתם בטח תדברו על זה בהמשך השבוע, אבל אולי הגמול שלה זה ההבטחה של ריבונו של עולם, בשבילך רחל, אני מחזיר ישראל למקומם, את תשבי עליהם הדרך, ואת תזכי לראות את הבנים לא רק יוצאים לגלות, אלא גם שווים ממנה. אז יש הרבה מאוד דמיון, אני חושבת, בין שתי הרחלות הללו, ושתיהן בצורה מאוד מעניינת נשארו, נכנסו לנו מאוד מאוד חזק לוורידים, נכנסו מאוד חזק לדנ"א של העם היהודי. רחל אימנו היא דמות מאוד מוכרת, היא דמות שממשיכה אחר כך גם לעולם הציוני, שכאילו כביכול מנסה להתנתק מהשורשים, אבל היא זאת ראי רחל, ראי, ראי ריבון עולם, ראי רחל, ראי, הם שבו לגבולם. זאת רחל שנמצאת הרבה מאוד בציונות, וגם רחל אשת רבי עקיבא היא דמות שאי אפשר להתעלם ממנה, אמרנו את זה בהתחלה. זאת אומרת, הן כאן כדי להישאר, הן כאן כדי ללמד אותנו כל מיני דברים. ואולי גם לשתיהן יש תכונות נבואיות באיזשהו מקום. דיברנו על אמונה וביטחון, יש להם אמונה וביטחון מלא בתהליך, במה שקורה ובמה שעוד יגיע, ואמונה מאוד גדולה באיש שלצידן. ועכשיו אנחנו צריכים אולי לנסות לסכם את התהליך הזה באיזשהו אופן. ראינו את התהליך שעברו רבי עקיבא ורחל, ראינו את העולם שממנו רחל מגיעה, רחל של כלבא סבוע, שלא אם אין שמות משפחה בזמן הזה, אז רוב האנשים הם ללא שמות משפחה, זה רבי יוחנן הסנדלר וכלבא סבוע ונקדימון בן גוריון, זה בדרך כלל לפי השם של האבא, אבל אין שמות משפחה, זה משהו שמגיע הרבה יותר מאוחר. וכאן, אם ננסה לסכם, אז נצטרך עוד פעם לסכם מהדברים של רבי עקיבא, שטייל, ואמרנו פה שאנחנו עושים קפיצה מאוד רצינית מסוף ימי הבית השני, אל ימי מרד בר כוכבא, או איפה שהוא באמצע. ימים בהם רבי עקיבא הוא כבר רבי עקיבא, הוא לא סתם רואה צאן, והוא מטייל עם חכמים, והם מגיעים להר הצופים. הם באים לראות את ירושלים בחורבנה. וכיוון שהגיעו להר הצופים, קראו בגדיהם. הם מקיימים את ההלכה. ועושים קריאה בבגד. אבל הם ממשיכים לטייל, מתקרבים עוד קצת, ורואים שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים. התחילו הם בוכים, ורבי עקיבא מצחק. קורה כאן משהו מאוד מאוד מפתיע. מצד אחד, חכמים עומדים ובוכים, מצד שני, הוא עומד וצוחק, ואז מתנהל איזשהו די שיח מעניין. אומרים לו, תגיד למה אתה צוחק? הוא אומר להם, תגידו למה אתם בוכים? לא, תגיד אתה קודם, לא, תגיד אתה קודם. זו סיטואציה מאוד משונה, אני חושבת, למדרש, או בכלל, אם אני מנסה לדמיין את האירוע. ואז הם אומרים לו, מה זאת אומרת? מקום שכתוב בו, והזר הקרב יומת, ועכשיו שואלים, הולכים בו, איך לא נבכה? אנחנו רואים את כל העולם הרוחני שלנו חרב. בית המקדש נהרס, אין דבר יותר כואב מזה. איך לא נבכה? אומר להם, לכן אני צוחק. כי אני
אני חי 70-80 שנה, ואף פעם לא ראיתי משהו אחד שכתוב בתורה שקרה באמת, כאילו. עכשיו אני רגוע. למה? והוא נותן פה שתי נבואות, נכף אולי נתמקד בהם, אבל בסופו של דבר הוא אומר, מאוד פחדתי שלא ראיתי אף נבואה שהתקיימה, שקרתה באמת. עכשיו אני רואה שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. זה מזכיר לי את ירמיהו, שועלים ילכו בו. עכשיו אני רגוע. כי אני יודע שאולי עכשיו רע וקשה וכואב. אבל מתישהו יהיה יותר טוב. מתישהו תתקיים גם נבואת הנחמה. עכשיו שימו לב איזה נבואה הוא בוחר. אני ציטטתי מירמיהו, אבל זה לא הפסוק שרבי עקיבא בוחר. הוא כותב נבואת חורבן שאומרת, לכן בגללכם ציון שדה תחרש וירושלים לאים תהיה. למה דווקא את הפסוק הזה? מה, הוא לא הכיר את מגילת איכה? למה הוא לא יכול לבחור פסוק יותר מתאים לשועל? כי מה קורה בזמן של החריש? אנחנו עכשיו בדיוק בתקופה הנכונה בשנה, בטבע. אם יש לנו חקלאים בקהל, הם היו יכולים ישר להגיד מה זאת אומרת. אחרי החריש מגיע זמן הזריעה. אומר רבי עקיבא, אם נזכר רגע בשנאה התאומית שלו לתלמידי חכמים, אולי בקלקול המוסרי שהוא רואה, עם ישראל חווה קלקול מאוד גדול בסוף ימי הבית השני. העם שמפוצל לשלוש קבוצות שלא סומכות אחת על השנייה, ושרפת מחסני המזון בירושלים, ושנאת האחים הגדולה. אומר רבי עקיבא, זה לא יכול לעבוד מכאן. אנחנו בדיוק סיימנו את פרשת נוח. צריך לחרוש ולהתחיל מחדש. וברגע שחורשים את ירושלים, וזה כאילו חורבן מאוד מאוד גדול, אומר רבי עקיבא, אנחנו כבר עכשיו מניחים את יסודות הזריעה. מכאן יצא כבר השלב הבא, אנחנו כבר עכשיו מתחילים לראות צמיחה. ועל זה אומרים לחכמים עקיבא ניחמתן. אבל מאיפה יש לרבי עקיבא הגדול את היכולת לראות את זה? למה הוא יכול לראות כל כך רחוק? כיוון ש... כיוון שלרבי עקיבא יש ירושלים של זהב. מהי ירושלים של זהב של רבי עקיבא? לרבי עקיבא יש יכולת להסתכל על כאן ועכשיו, על החשוך והקודר, ולראות את הנצח. יש לו את היכולת הזאת, כי הוא קיבל אותה במתנה ממישהי, של 24 שנים קודם, אולי קצת יותר, ישבה, ראתה רועה צאן אנאלפבית, וראתה בו פוטנציאל שלא ממומש. אז הוא יודע לראות קדימה, הוא יכול לראות מספיק רחוק, כי הייתה מישהי שנתנה לו את המשקפיים של הנצח. ועכשיו כשיש לו את המשקפיים האלה הוא יכול לראות מישהי שהאמינה בו, נתנה לו את האפשרות להאמין הלאה. את האמונה הזאת, את הביטחון הזה, הוא בעצם מקבל מרחל, מבת קל בסבוע, באמת אפשר כבר לתת לשם, הוא מקבל אותה מרחל, ולכן הוא מסוגל להעביר אותה הלאה, ולראות מספיק רחוק, ולראות שעכשיו כאן רע וחשוך וקודר ורומאים ושואלים מהלכים בו, אבל מתישהו, בעוד 2,000 שנה, אנשים יטיילו ברחובות ירושלים, וזקנים וזקנות ישבו, וילדים וילדות ישחקו, ואנשים ישבו בבית בזום בלי יכולת להסתכל על ירושלים, אבל ישבו וילמדו שבוע אחרי שבוע על ירושלים. זה הנצח, ועל זה אומרים לו חכמים, עקיבא ניחמתנו. זאת אומרת, על הראייה הזאת, היכולת להסתכל כל כך כל כך קדימה, על זה אומרים חכמים לרבי עקיבא, ניחמתן. יש סיפור יפה על רבי משה גלנטי, שאחרי תקופה של בצורת ממושכת, הוא קורא לכל אנשי ירושלים ואומר להם, בואו נלך להתפלל, אבל אנחנו לא סתם נלך להתפלל בקבר שמעון הצדיק, תבואו עם בגדי החורף שלכם. וכשהם יוצאים משער שכם, מסתכל עליהם הזקיף האותמני, ומתחיל לצחוק עליהם, אומר להם, מה אתם עושים? מה אתם לובשים בגדי חורף? אתם לא רואים ששמש בחוץ? והם לא אומרים שום דבר, הוא מאוד משפיל את רבי משה גלנטי, אבל הם לא אומרים שום דבר. הם הולכים לקבר שמעון הצדיק, שמרוחק מהעיר, מתפללים שם, ונתקדרו השמיים, וגשם מתחיל לרדת. ואז כמובן שהזקיף מגיע ואומר וואי וטעיתי ולוקח את רבי משה גלנטי חזרה על כפיים לעיר העתיקה. אבל בסופו של דבר יש איזושהי אמונה תמימה, אם אני הולך עם המגפיים והולך עם המטריה להתפלל או לבקש, אז אני מאמין, אני מבטא את האמונה שלי באיזשהו אופן. זה מה שעשתה רחל אשת רבי עקיבא, היא שלחה אותו, היא ויתרה. אז הרבה מאוד פרשנים אוהבים להתמקד בוויתור שלה. באופן אישי פחות התחברתי לוויתור, למרות שיש בו ערך מאוד גדול, אלא
באמת ליכולת שלה לדרבן קדימה, להניע אותו במעשים שלה. זה לא רק נאה במעשיה, זה באמת הנאה במעשיה, ולא סתם עם המשקפיים האלה של הנצח, רבי עקיבא הוא זה שיש לו ירושלים של זהב בבית, יש לו אישה שהיא ירושלים של זהב, והוא זה שיכול לשבת ולדרוש את הגמרא, והנצח זו ירושלים. הראייה למרחוק, היכולת הזאת לראות מספיק קדימה, זה משהו שרבי עקיבא מקבל מרחל, ומעביר אותה הלאה לכולנו. אז עד כאן לערב. אני מקווה שהערנו קצת. אני שוב זורקת לכם את הכפפה שחסרים עוד מקורות ועוד מאמרים על רחל, אשת רבי עקיבא. כתבה לנו כאן מישהי בצ'אט שעוד דמיון בין רחל לרחל, זה ששתיהן נשואות לרועי צאן ובנות של אנשים עשירים, וזה בהחלט נכון מאוד. ובזה בעצם אנחנו נסיים הערב. תודה רבה לכם שהייתם איתנו מחר בשש הרצאה נוספת. כל טוב, ערב טוב לכם.